שלום לכם, צופים יקרים, והגעתם לעוד פרק של מיינקראפט ישראל, והיום אני אראה לכם איך לעשות עיצוב לערוץ שלכם. אני הרגע עשיתי את העיצוב לערוץ שלנו, תגידו אם אהבתם, אבל יש בעיה, זה לא מתאים, אז אני אנסה לסדר את זה. אז בואו נתחיל. תיכנסו להתחיל, תרשמו פה פיינט, או איך קוראים לזה, או צייר, תיכנסו לזה. אני תמיד אוהב להתחיל ככה, לעשות ככה את הכוכב, ולקחת טקסט, לרשום פה את השם של הערוץ. הנה, נגיד שם הערוץ, בסדר? אתם תמלאו את השם של הערוץ שלכם. עכשיו אפשר לעשות כאילו כל מיני דברים. בואו נעשה, האמת, יש לי משהו עכשיו, לא יודע, אני מקווה שזה יצא יפה. ניקח טקסט, נשים פה, נרשום לייק, ואני מצטער אם יהיו רעשי רקע, זה פשוט, אני מצלם בשעות ערב, וכולם יוצאים לייק, ונרשום פה סאב. עכשיו אפשר לקחת חץ לא, אז רגע, נעשה את זה דליט, נעשה ככה, ונעשה את זה בצבע, לא, שישאר שחור, עוד מעט נעשה את זה. יש לנו גם זמן מוגבל, אז בגלל זה אנחנו צריכים לעשות את זה מהר, כי אני משתמש בתוכנה הלא מקורית, אז עוד מעט במילא אני הולך לקנות את המקורית, אז לא נורא. טוב, אני אעשה את זה גם מהר כי אנחנו קצת, אין לנו זמן, אז בכל זאת אני אעשה את זה מהר וקולע. ככה. אני מצטער שזה קצת מכוער, אני לא יודע. תנסו אתם שזה יהיה סימטרי, ככה זה יהיה יפה. אני נגיד יעשה כחול. גם פה, לא. בואו נעשה צהוב. כן, את הכוכבים נעשה בצהוב. לא, אוי. פייל. נעשה פה כחול. כן, ככה זה יפה. את החצים נעשה ככה בשחור. כן, נעשה ככה ונרשום פה תירשמו, אוי, תירשמו לערוץ, אוי, תירשמו לערוץ. נעשה ככה, אוי, טוב, ככה זה יפה. בואו נעשה את זה פה, טקסט, נרשום פה, תסתכלו לחברים. ורצינו לאחל לכם גם פורים שמח ושתהנו. עד לפה היה הסרטון שלנו. אם אהבתם תספרו לחברים, תעשו סאב לערוץ ולייק, סאב וקומנט, ויאללה ביי.